אני שבאתי ארצה, אמרתי, אני אהיה חקלאי בשביל לעשות אוכל שליהודים לא יחסר אוכל. זה היה החלום שלי בגיל 15. לצלם, צריך לצלם עם נשמה, לא סתם לקחת צלם. וכל מיני פנטזיות היו לי. אמנות זה הוגה של חושים, וצילום זה דיבור. צילום זה שפה. עכשיו, אתה בצילום מעביר אומנות כשאתה באמת מעביר איזשהו רצף של חושים שקורים. אז כשאני מתעסק בצילום אומנותי ואני עושה רק אומנות, אז אני בעצם מדבר, אני רוצה להביע משהו. בצילום אני יכול להעביר סיפור שלם. אני יכול להביא לך תמונה של עין ואתה תקלוט סיפור שלם. יש המון נאיביות בצילום הזה, אני חושב שיש המון נאיביות. איך נראה לך העולם המצולם בתקופת הילדות לעומת מה שקיים היום? באמת יש הרבה נאיביות בצילום, כי כמו שאבא שלי אמר, הוא באמת צילם מהנשמה. הוא לא צילם כי משלמים לו על זה. הוא היה לוקח את המצלמה איתו לכל שבת, היה לנו מנהג, היינו נוסעים לטייל. וככה הוא הנחיל לי גם את אהבת ארץ ישראל, כי היינו מטיילים כל שבת, ממש כל שבת, עם הפז'ו 404 המפורסמת, והיינו נוסעים כל פעם לאתר אחר, בערי ירושלים, בחיפה, בצפון. היה לי שתי דודות שגדלו ברמת הגולן ובגליל העליון, והיינו נוסעים ומטיילים, וגם מצלמים, כל הזמן מצלמים טבע, והוא היה מצלם אותנו, וכשזה בא מנשמה, גם אני היום מרגיש בצילום שאני עושה, דברים מסוימים שזה צילום אישי שלי, שהוא בא מהנשמה, ומהחיבור שלי באמת לבסיס. ועובדה שהצילום המפורסם שלי, שהוא בעצם די הלוגו שלי, היד שתקועה באדמה, שהיא כמו גזע עץ, היא בעיניי מחברת את שתי העולמות של האדמה עם האומנות, עם הצילום. הגוף בעיניי הוא פסל שהטבע נצר לנו, וחומר, פלסטלינה וחימר, ותפקידנו להשתמש בו ולהראות לאנשים דברים שהם לא רואים. ואני נורא אוהב להראות לאנשים משהו שאנשים לא רואים, ולגרום להם להבין שהם הפסידו הרבה, למשל, זה לקוח מתוך תנועה די בנאלית של שני אנשים שמתחבקים. כשמתרחקים אז זה נראה נורא בנאלי ונורא שגרתי, וכשמתקרבים לפרטים קטנים, אני אוהב להראות את העוצמה שיש לנו בגוף. יש לנו המון עוצמות בנקודות אפילו קטנות בגוף, שאנחנו יכולים להראות אותם, ואנשים לא יודעים. למשל, השילוב שעשיתי עם היד, כאן, היד שבעיניי מסמנת תמיד גזע עץ, ומסמנת חוזק וגדילה והתרחבות וקיבעון, ואנשים מתזלזלים. זאת אומרת, יד, לוקחים הכל for granted, ולא מסתכלים מסביב. העבודה שלי היום היא שונה ממה שקדרון נותן, כי העבודה שלי היא בעצם לבנות תדמיות לאנשים שעוסקים בבידור, זה עבודה של אשליה. פה אין אשליה, פה יש אדמה. אדמה זה לא אשליה. מה שאני עובד זה אשליה.
אני לוקח אנשים שלא נראים כל כך טוב, ואני יוצר אותם יפים יותר. אני לוקח אנשים שלא כל כך מפורסמים, ואני הופך אותם מפורסמים. אני לוקח אנשים שצריכים שינוי תדמיתי, ואני משנה להם את התדמית. אבל זה בדרך כלל מרכיבים שבנויים על, אתה יודע, או שיער ואיפור ובגדים וזה. כאן במושב זה אדמה. ואיפה שכן לקחתי את זה בצילומי אופנה, אני הייתי מצלם הרבה קטלוגים, וזה בטבע. אני ידוע כצלם שלוקח הרבה את המצולמים לטבע, וצילמתי במדבר ובנערות ברמת הגולן ובצבא. אני מאוד אוהב לצלם בטבע, כשיש לי את היכולת מבחינת הלקוח שמאשר לי את זה, כי היום רוב הלקוחות הם מפונקים והם רוצים בסטודיו. המושב מבחינה אחת הוא מסגרת מאוד מצומצמת, ומצד שני נותן לנו חופש. אז יש לנו במושב 4-5 חברים טובים, היתר הם חברים כמו באגד. אני באתי ארצה, לא היה לי שום דבר מצולם מהעבר שלי. וזה איפשהו בפדחת מונח להשאיר צילומים. במשך הזמן אני אספתי צילומים מהמשפחה, מדרום אפריקה ומארצות הברית. אחד פה, אחד שמה, אחד באנגליה. ויש לי 4-5 תמונות מההורים שלי ומהמשפחה מלפני המלחמה. וכנראה שזה אחד המוטיבים שכל הזמן מנגנים לי, להשאיר תמונות. אז אני קצת מגזים, אבל זאת המטרה, זה הדחף, זה הדחף. התיעוד שלי הוא נובע גם במושגים של להשאיר אחריי, או בהמשך שיראו את הכיוונים שאני נתתי לדברים, את האינטרפטציות שלי לאנשים, איך שאני הצגתי, הפורטרטורה שאני מייצר, או הצילומים האומנותיים. צילום זה באמת תיעוד, זה דבר שלא נעלם, הוא נשאר אחרי הרבה דברים. והוא נותן, אני שמח היום לראות שהצילומים שלי מהווים השראה לצלמים צעירים שכותבים לי אימיילים שנותן להם השראה ליצור בסגנון ודברים כאלה. צילום זה מונומנט, זה סוג של מונומנט. זה ממש מונומנטלי.